Шалом алейхим, ассаламу алейкум. Здравствуйте, друзья. Мы рады для вас. Шааль Суфия Кар. Не знаю, ли вас и нужно ли тут чувут. Аз Суфия Кар шааль камаши элот. Бехиара ахат, бекумент ахат, шааль камаши элот лигабе. Эфу зе, зе, зе. А каакуа шели. Тату, маш никра. Ахсам. Лама асита каакуа? מה כתוב בו? למה בעברית? הרי אתה לשון הסופה. הרי אתה אזרח העולם, וזה יכול לגרום לתקיפות אנטישמיות. זה שכתוב בעברית, בכתב העברי. והאם זה כאב, והאם עושים קעקוע בהרדמה? אלה השאלות. עכשיו, אני מקווה שלא שכחתי דבר. אז למה עשיתי קעקוע? שנפגשתי, שפגשתי את רעייתי, מיריצ'קה, היפה בנשות פרס ומדי ועבר הנהר. אז זה היה סיפור אהבה, זכיתי, היה לי בחיים, יש עדיין ברוך השם. התאהבנו מאוד, שנינו, זה בזו, ומין כזה רגשות רומנטיים, אמרו, בוא נעשה קעקוע. זאת היא הציעה ואני הסכמתי, אמרתי, למה לא? אם היא רוצה. וזה היה לפני 8 שנים, היינו יותר צעירים. היום אני לא בטוח אם היינו עושים, לא שאנחנו, אני חושב אנחנו אוהבים היום יותר, אבל זה היום מרגיש כזה מעשה נעורים, למרות שלא היינו נערים אז, אבל כשאדם מאוהב בהתחלה הוא כזה עושה שטויות במרכאות, שטויות נחמדות. אז היא, אז כתוב לה על זרועה, כאן כתוב לה שמי יהודה, שמי העברי יהודה, ולי כתוב מהרנגז, וניקדנו, כדי שאנשים לא ישאלו אותי מה כתוב לך פה, איך אומרים את זה, ואז גם כן, ועדיין ניקדתי ואנשים שואלים מה כתוב לך, מה, איך אומרים את זה, מה הרנגז? אבל זה מנוקד, מאיפה אני יודע ניקוד, מה אתה בא אליי עם המילים של פסיכומטרים? שחרר, יאללה, שחרר. וזה, תאמין. אני לא ידעתי שהם הפסיקו ללמד ניקוד את ילדי ישראל, הפסיקו ללמד ניקוד, הפסיקו ללמד כתב רשי, מה שנקרא, הרבה דברים הפסיקו ללמד. גמרא במדינה היהודית ודמוקרטית. אבל זה לא נושא הסרטון היום. למה עשינו? אז היינו מאוהבים, רצינו משהו כזה לעשות, קעקוע של אני את שמה והיא את שמי. עשינו. ואני זוכר באתי לעבודה, זה בעיר דורטמונד, במערב אשכנז, והקולגות האשכנזים אמרו לי, מה זה? אמרתי, זה השם של אשתי. ומה אתה משוגע? אנשים לפעמים נפרדים, זה קורה, מתגרשים, נפרדים, זה קורה, דבר נורמלי. אז אמרתי, אתה יודע מה, בשבילי הייתי בכמה וכמה, אני לא ילד, הייתי בכמה וכמה מערכות יחסים בחיי, וכולן היו כושלות, והייתי אומלל ולא מאושר ומבואס. אבל עכשיו פגשתי את אהבת חיי, כך אני מרגיש ומאמין. ואם זה ייגמר, הכל יכול לקרות, אז אני לא אתחיל פרק חדש, אני אשאר לבד. זאת החלטתי. ככה אמרתי, וזה לא מפריע לי. אפילו אם אנחנו לא נהיה ביחד, לא מפריע לי, לא מפריע לי כתוב את הקעקוע. עכשיו, למה בעברית? כי אני יהודי, אני גם, אני לא לאומן ואני לא דתי ו... אבל עדיין אני לא כזה, אני לא קוסמופוליט לגמרי. זה, יש איזשהו אצלי בלב איזשהו פינה חשוב לי להיות יהודי. יש דברים שאני שומר עליהם. זה שנגיד בארץ כששואלים אותי ישראלים, אתה יהודי, תגידו מה שלך יהודי, אז אני שונא את השאלה הזאת כי הם שואלים את זה פרספקטיבה של הרוב השולט בארץ ישראל. אז מה אתה בודק אותי? ואם אני לא יהודי, למה אתה רוצה לדעת? זה כזה בא, אני מרגיש בזה כזה מין שאלה מאיימת. וכשאני נמצא בחול, שואלים אותי אנשים אשר אינם ישראלים, אני תמיד, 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 תמיד אומר, אני יהודי, אני יהודי, אני יהודי, I'm Jewish. אני יהודי, אלחמדוללה. תמיד אני אומר, מי שאני פוגש, ועדיין לא היו בעיות, ונחזור לבעיות. בהמשך הסרטון. עכשיו, לא יודע, תמיד יש לי מזוזה על הבית,
אני לא יודע למה. אני, אין לי, כאילו, בעיניי אין הבדל בין אדם לחברו לפי מוצאו, דתו, צבע עורו וכו'. אני מקבל את כולם עם אנשים טובים. אנשים לא טובים, אני לא מקבל טוב. הבנת אותי מה אני מדבר. עכשיו, אבל אני לא יודע, אולי זה ככה, אבי חינך אותי, זיכרון לברכה, תמיד היה לו חשוב, הוא לא שמר מסוות כמעט, אבל היה לו חשוב להגיד, אני יהודי, אנחנו יהודים, תדע, מגיל אפס אמר לי, אנחנו יהודים. מה זה, כאילו, ככה זה. אז אמרנו, באיזו שפה נכתוב, כי אנחנו, המצב הלשוני במשפחתנו מסובך, כי אנחנו שפת אמי רוסית, שפת אם של מירי, פרסית, ולא פרסית רגילה כבכל של טהרן, אלא פרסית של עבר הנהר, מה שנקרא טאג'יקית. וכותבים אותה בכתב קירילי למשל. אז כאילו מה נכתוב בכתב קירילי, או בפרסית של עבר הנהר, מה נכתוב בזה? ואז ככה דיברנו, וזה אמרת, אתה יודע, בוא נכתוב. ומירישקה גם יש לה אי יודופילית כזאת, היא אוהבת יהדות, ישראל, היא קוראת לי אנטישמי, כשאני, יש לי ביקורת על ישראלים, על מדינת ישראל, לא יודע, יש לי ביקורת, יש לי מה לומר לפעמים על דברים כאלה, אז היא כועסת עליה, אומרת, אנטישמי. היא מאוד, היא הולכת ליוטיוב, מקשיבה לרבנים, הרצאות של רבנים, ברוסית או באנגלית, היום היא כבר למדה אנגלית. והיא מבינה, היא למדה לקרוא ולכתוב בעברית די מהר, אז היא יכולה לקרוא מה כתוב פה. והיא קוראת ככה, היא מקבלת נגיד איזשהו אס-אמס, קוראים אותו הודעה בוואטסאפ בעברית, היא ככה, היא מסוגלת לקרוא פחות או יותר. אז החלטנו שזה יהיה בעברית, מכל הסיבות האלה, בכתב עברי. אז כתבנו עכשיו מהרנגז, זה שם של רעייתי, ומשמעותו של השם זה בשפה הפרסית, ומשמעות מהר זה חסד ואהבה, מהרנגז זה מעורר או מעוררת אהבה. בפרסית אין grammatical gender, אין מין דקדוקים. אין הוא והיא ואת ואתה. זאת אומרת, אין מין, אין זכר לדקדוק הפרסי. הוא והיא זה אותה מילה. את ואתה זה אותה מילה, הבנת? אז לכן זה יכול להיות, אפשר לתרגם מעורר אהבה או מעוררת אהבה. למרות שבדרך כלל אני לא שמעתי שנותנים את השם הזה לבנים. זה שם של בנות. עד כמה שאני יודע. אפשר גם כן שמעתי תרגום אחר, אפשר לתרגם את זה כחביב או חביבה. מעורר אהבה, חביב, likeable, lovable, whatever. זה משמעות השם של מיריצ'קה. ואנחנו, בגלל אנשים אשר אינם ממוצא איראני, קשה להם להגות לבטא מהרנגז. או מהרנגיז במבצע טהרני, לכן אנחנו קוראים לה בקיצור מירי. זה נוח לכולם, מה שמך מירי? נעים מאוד. עכשיו, זה יכול להיות, הרי אתה איש העולם הגדול ואזרח העולם, וזה יכול לגרום לתקיפות אנטישמיות. אני נמצא בחוץ לארץ מאז 2003, היום ברחוב 24, פחות או יותר 21 שנים, אני לא נתקלתי באנטישמיות, אף פעם, אני לא נתקלתי. נתקלתי באסלאמופוביה, אני נראה מוסלמי חיצונית, יש לי חזות מזרח תיכונית כזאת. נתקלתי בביטויי אסלאמופוביה, שנאת מוסלמים. כמו למשל פעם נכנסתי לאיזשהו פאב לשתות כוס בירה, ישבתי ככה, היה גשם בחוץ, אמרתי אני אכנס בלונדון. חכה עד שהגשם יפסק וישתה כוס בירה. קחתי כוס בירה ויושב וליד השולחן, לידי, ישבה חבורת אנגלים, קצת כבר שהיו קצת שטויים, והם התחילו לצעוק משהו לא אפילו בשפת הקוקני. והם אמרו לנדליידי, לנדליידי, קראו לבעלת המקום, אמרו, הבחור הזה עכשיו הולך להתפוצץ. כי אני נראה כאילו, כי אני מחבל, כי אני נראה מוסלמי. דברים כאלה נתקלתי, לא הרבה, קרו דברים. אבל מישהו, איזושהי מילה לא נחמדה על רקע זה שאני יהודי, אף פעם, ואני כאמור תמיד אומר את זה שאני יהודי, ויש לי שם יהודי, יהודה, תמיד כתוב על הדלת שלי, על המיילבוקס שלי, על תיבת הדואר, כולם יודעים, ולא היו לי בעיות אף פעם.
פעם אחת אני זוכר גם כן, הייתי באיזה פאב, הייתי מעשן, הייתי באיזה פאב שותה עם חברים, יצאתי לעשן סיגריה, ועמדו שם בחורים צעירים וביקשתי מהם אש. התחילו לדבר איתי, והם צעירים ערבים. אמרו לי, מאיפה אתה? אמרתי, ואין לי כוח לפעמים להסביר איפה זה טאג'יקיסטן וזה. אמרתי, אני מישראל. אמרו לי, אתם רוצחים ילדים, אתם זה, אתם... כל הדברים האלה, פרי פלסטין. דיברתי איתם איזה כמה דקות, בסוף נפרדנו והם נתנו לי חיבוק. התחבקנו ככה, אחי שיהיה לך בהצלחה, אני לא זוכר בדיוק, אבל, כי אמרתי, זה לא נכון מה שאתה אומר. לא זוכר בדיוק את השיחה, אבל אמרתי משהו בסגנון שהסברתי לאנשים, והבנתי, אין להם שנאה כי אני יהודי, יש להם כאילו, הם שומעים בתקשורת שאנחנו רוצחים ילדים, אז מי לא יכעס. כשהסברתי להם שזה לא נכון וככה, ותראו אותי, מה אני נראה לכם רוצח וזה, אז הם ראו שאני בן אדם כמוהם וזה, ונפרדנו כחברים. זה היה מקרה פעם אחת בלונדון. כאן בגרמניה יש ביטויי קסינופוביה, הם בכלל הגרמנים, הדור היותר זקן. הדור הצעיר אין להם בעיה, מדברים אנגלית וזה, אבל דור נגיד 50 פלוס, במיוחד במזרח אשכנז, הם שונאים זרים, לא אוהבים זרים. והם ככה במשהו, מדברים על הגרמניה הנוזף המפורסם. לפעמים הם אומרים משהו ככה מתחת לאף, this is Deutschland, Deutschland, must do, must Deutsch sprechen. אז אני אומר לה, go fuck yourself, וממשיך הלאה. זהו, אבל זה שעל רקע יהודי לא שמעתי, לא נתקלתי, לא זה, לא ראיתי. הבנת אותי מודע. עכשיו, אם זה כואב, לא כואב. יש, אם אתה עושה פירסינג, לא פירסינג, יש אנשים, זה פירסינג, אני לא אוהב, בחיים לא אעשה את זה. אבל שמחוררים אותה ושמים כל מיני עגילים וזה. אבל תטו, לי לא כאב, אני לא יודע. אם אתה עושה באיזשהו מקום יותר רגיש, ביד לא כואב. זה דקירות, זה מיקרו דקירות. יש מכונה, דוקרת אותך כזה במילימטר, אתה לא מרגיש. קצת, טיפה כזה. עכשיו, יש מקומות יותר רגישים בגוף, כנראה אם עושים שם, לא יודע, אולי זה יכאב. אפיים למשל עושים, לא, יכול להיות שזכר, אני לא עשיתי, לא חוויתי את זה. ובטח עושים את זה בלי הרדמה. לא צריך הרדמה, אתה פשוט יושב, מדבר עם... זאת הייתה בחורה אוקראינית מקעקעת שעשתה לנו. דיברנו וזה, ותוך כדי הביאה לנו כוס תה, כוס קפה, ועשתה לנו את הקעקועים. אם תהיינה לכם עוד שאלות, שאלו נה ואני אשמח לענות. תודה רבה שהייתם עמי, ונתראה בסרט הבא. יאללה, שכיבה ביי.